החלום שלי זה להפחית את אחוזי הגירושים בעולם, ודבר שני, ממש להגיע לבחירה הנכונה למציאת בן בת זוג בצורה הכי אידיאלית ומשלימה של הזוגיות. ברגע שאני נותן את הכלים הנכונים לזוגות איך לבחור בן בת זוג, כך אני מנעתי את הגירושים והם התחתנו עם הבן אדם הנכון. זה כמו רפואה מונעת, שאם בן אדם, בוא נגיד, הוא חולה, אז הוא כבר צריך ניתוח וצריך לעשות זה, להוריד רגל, יד וזה כבר מאוחר. אבל אם עושים מניעה לכל הדבר הרפואי, אז מונעים את המחלה ואת הקטיעת רגל. אותו דבר בזוגיות. ברגע שיודעים לבחור את הבן זוג ומוצאים את הבן אדם הנכון ומתחתנים איתו, אז הסיכוי שהם יגיעו למצב של גירושים הוא נמוך מאוד, כי כבר כל הפרמטרים נבדקו לפני הנישואים. ואז אני מגשים את החלום שלי לא רק בארץ פה, בכלל בעולם, למצוא זוגיות טובה, ואחוזי הגירושים שלצערנו הם היום גבוהים מאוד, רק 10% מרוצים בזוגיות, 50% זה נתון שהם מתגרשים, 40% נשארים בזוגיות בגלל שאין להם ברירה, בגלל מצב כלכלי, לבד, הילדים עוד לא התחתנו, מצב עגום מאוד. זה מה שנותן לי את הכוחות ואת המרץ לפעול במלוא הכוח, ממש להוציא את הדברים האלה לפועל, שכל בן או בת זוג ימצא את הבן אדם הראוי לו להתחתן בצורה הכי ראויה והכי טובה והכי נכונה שתהיה לו.